הצטדיון אברפלד, מחזור מספר 5, הליגה הלאומית, הפועל ראשון לציון והפועל כפר סבא. כאן הערב, חיים שבו קיבל את הפועל ראשון לציון העונה. ולהגיש לגול 1-0! צריך לדעת מתי לשים ראש, וכשזה פוגע, תן כדור מתובב בדקה השלישית, הפועל ראשון לציון 1, הפועל כפר סבא 0. סבא, עם גיל יצחק שבועט, לחת אחת, וכובש בקצה הדקה ה-59, הוא משווה כאן את התוצאה באצטדיון אברפלד, זה מה שגיל יצחק צריך. לא הרבה, כדור אחד, והוא מבקיע את השער הרביעי שלו. גיל יצחק מחכה לעוד כדור רוחב, ניסיון להעביר לו את הכדור הזה, זה השער החמישי שכובש את העונה הפועל כפר סבא, והראשון במחצית השנייה, וזה המהפך, בורון כובש! שתי דקות, והפועל כפר סבא מקבלת את שער הבכורה בעומר בוארון, שרק הצטרף, וכבר היא הופכת כאן על חשבונה של הפועל ראשון לציון. האגף הימני של הפועל כפר סבא לוהט. ועכשיו סטויאנוב. הכדור צריך להגיע לבוארון, אין נבדל, זה ה3-1, ורגל, צמד חמד לעומר בוארון, איזה בינגו בחילוף הזה של אורי גוטמן. 88 דקות, 3-1, הפועל כפר סבא על הפועל ראשון לציון. כדור הקרן של הפועל ראשון לציון, זה בכלל מחזה נדיר במשחק לראות את הפועל ראשון עם קרן. במבה, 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 הוא צריך לבעוט! והנה, אין פה נבדל! עומר בוארון יכול להבקיע שלושער! עומר בוארון יכול להבקיע שלושער! עומר בוארון יבקיע שלושער! 4-1 הפועל כפר סבא! ההצגה של עומר בוארון זה רכש לוהט שהביא אורי גוטמן לקבוצה הזאת! בינגו, תקשיב, השחקן הזה נכנס במחצית ופשוט שינה את כל המשחק להפועל כפר סבא. זהו, זה נגמר. הפועל כפר סבא חוזרת מפיגור 1-0, מביסה 4-1 את הפועל ראשון לציון.